לפני חודש אנחנו פרסמנו חזון דיגיטלי, מדבר על החדשנות שענף הביטוח צריך ללכת לשם. הדבר השני, אנחנו גם פרסמנו הוראות סופיות לגבי הגנת הסייבר, איך אנחנו תופסים את הגופים המוסדיים, שזה חברות הביטוח, קרנות הפנסיה. מה שהגופים המוסדיים שמנהלים 1.5 טריליון שקל, צריכים קודם כל לדאוג, להבין את הסיכון בחדשנות ובטכנולוגיה. הם צריכים לדעת לנהל את הסיכון הזה, הם צריכים לדעת להפנים אותו, הם צריכים לדעת שזה אחד הסיכונים מאיימים עליהם כרגע. מנהלים של אותם גופים מוסדיים צריכים להבין שאחד הסיכונים הכי גדולים מעבר לסיכון שוק וסיכון ריבית, סיכון ביטוחי שזה טבוע בהם ב-DNA, הם צריכים להבין שהסיכון הסייבר זה אחד הסיכונים הכי מאיימים עליהם עכשיו בעידן החדש. מצב הבטחת המידע בסדר, תמיד צריך להשתפר. אנחנו רואים ארגונים שנמצאים במצב הרבה יותר טוב, יש ארגונים שצריכים עדיין שיפור ניכר. אני חושב שהמטרה של הכנס היום זה בדיוק נוגע בנקודה הזאת. כולם מדברים על חדשנות ועל הצורך להשיג אותה כדי להשיג יעדים עסקיים. צריך לזכור שלחדשנות יש מחיר של סיכון, ואנחנו כאן כדי לתמוך בחדשנות, לאפשר בעצם לארגונים ליישם חדשנות, תוך כדי זה שמנהלים סיכונים, תוך כדי זה ששמים הגנות טכנולוגיות ותהליכיות. המסר שלי למנהלי הבטחת מידע בארגונים הוא קודם כל להשקיע בגורם האנושי. זאת אומרת, אנחנו כבר שנים משקיעים בטכנולוגיה, ואני חושב שהגיע הזמן לתת דגש יותר, וזה דבר שהולך ונכנס לתוך התוכניות העבודה של מנהלי הבטחת מידע. חייבים להתייחס לגורם האנושי, הן בתוך הארגונים, הן לעובדים, למודעות שלהם, והן גם לאנשים שבתוך גוף מערכות המידע והבטחת המידע. אירועי סייבר ובעיות סייבר זה לא רק בעיה של הטכנולוגיה. סייבר מגיע מהגורם האנושי, מגיע מהסביבה, מגיע מהאווירה שישנה בארגון, במשק, בעולם. וצריך לצפות לזה בכל מקום. האירוע יגיע מאחורי הסיבוב בלי הכנה מוקדמת. מנהלי אבטחת המידע צריכים להיות ערוכים לכך שחדשנות שרוצים לצאת איתה בתוך הארגון דורשת הכנות מקדימות. כשבונים בניין גדול של חדשנות צריך קודם כל לחפור את היסודות ואת החניון ואת המרתפים, ושם לשים את התשתיות ואת אבטחת המידע ואת הערכות לאירועי סייבר שיקרו כאשר המגדל ייפתח לקהל הרחב. מנהלים גם כן צריכים לדעת ש האירוע של אירועי הסייבר שפוגעים בארגון ופוגעים בלקוחות, הם לא עוברים מעליהם. הם צריכים להיות מעורבים בתהליך הזה. הם צריכים לדעת שהצד הטכנולוגי הוא בסך הכל פועל כדי למצוא את המקור של הבעיה, אבל הטיפול באירועי סייבר הוא בעיקרו בעיה ותפקיד של הגורמים הניהוליים, כי כל הציבור מעורב בזה. זה לא רק משהו שאפשר לסגור אותו בתוך חדר השרתים. העידן של היום, כאשר כל הנושא של הסייבר הפך להיות סיכון עסקי ולא רק סיכון טכנולוגי, הנושא צריך להיות מונח על השולחן של הדירקטורים ושל הדירקטוריון של הארגונים. לקחנו על עצמנו כפרויקט מרכזי לקראת הכנס הזה להביא לידי הדירקטורים את החומר הבסיסי שהם צריכים כדי להתמודד עם הסוגיה הזו של הסייבר. ולכן לקחנו חומר ותרגמנו אותו שיש בו אוסף של השאלות שצריכות להיות מונחות על שולחן הדירקטורים. החומר הזה היום קיים בעברית ואפשר להוריד אותו מהאתר של האיגוד. גם בכנס שלנו בעצם אנחנו נחלק לבאי הכנס את החוברת הזאת.